היי, זה יוני, אני לא יכול לענות כרגע. תשאירו לי הודעה, ביי. שלום יוני, סלי מדברת. בקשר להכנסת הצ'קים, רציתי לשאול אם אפשר לתאם היום או בסביבות 3 בצהריים או אם לא בערב. תשאירי אותי בקשר בבקשה. תודה ולהתראות. היי יוני, שלום יוני. שלום יונתן. היי יוני, מדברת יפית. נורית גיל, מדברת בור. מהמנהל מרקטינג. אינטראקטיב. מהאיורים. סטודיו לומדיות. רצינו לדעת אם יהיה לך זמן השבוע לעשות לנו עוד שני איורים שאנחנו צריכים. תבדוק אפשרות שתעזור לי עם איור לקומיקס. שוב, באנר לאינטרנט. דיברנו כמה פעמים לגבי איור. אם יהיה לך זמן תיצור אותי קשר. אני אשמח אם תוכל לחזור אליי. אני אשמח אם תוכל לחזור אליי. אוי, בבקשה תחזור אליי. היי יוני, ערב טוב, סלי מדברת. יש איזה בעיה עם הצ'ק שלך, הייתי רוצה להתקשר אליי, בבקשה. תודה ולהתראות. שלום, זוהי הודעה מוקלטת. מדברים מיחידת המילואים של יונתן זפרני. בכדי להמשיך, הקש אחת. יוני, להתקשר אליי בפלאפון. היי יוני, הכל נמחק. יוני יקר, זה רפאל, אין אינטרנט, אני ממש מצטערת. לא הולך לנו היום. יש לי בעיה קשה מאוד. אולי שאני אדליק את זה עוד פעם. ואי אפשר להציג דף זה, ואני לא יודעת מה לעשות. יוני, מה קורה? את רוצה לדעת? עכשיו אי אפשר להיכנס, לא למסנג'ר, לא לאינטרנט, לא לשום דבר. קרבי יוני, קרבי כל כך, קופים לי כל האיברים, מאוד חרבי, ביי. יוני זאת שושנה, איפה אתה? ביי, להתראות. תודה, ביי ביי. ביי ביי, להתראות. תודה, ביי. ביי. יום טוב, ביי. יאללה, ביי. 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 נפגש מחר, ביי. ביי. יאללה, ביי. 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 ואנחנו נדבר, ביי, בן שלי. ביי, כפרה.